אז מה זה בעצם light mapping? light mapping זה מיפוי של האור בעצם, וזה טכניקה שלנו לקחת את הדאטה שמתקבל מהתאורות שלנו ולעשות אותם יותר יפות בגדול. ואחר אני לוקח את כל האלמנטים האלה ואני רוצה לייצר אותם לסאבסטנס פיינטר. אוקיי, אז שימו לב שקודם כל אחד מהם נתתי לו material אחר עם השם שלו. אוקיי, זאת הדרך שלנו גם במקס וגם בבלנדר לוודא שבפיינטר, בסאבסטנס פיינטר, הם יגיעו לי כאובייקטים נפרדים. אם לכל אחד יש material נפרד, הם יגיעו כאובייקטים נפרדים. ואז אני עושה file export, fbx, ואני עושה selected object, ואני אקרא לזה dungeon 2, ואני עושה export. אז כדי לייצא את זה, אתם כבר בטח יודעים, אני עושה export textures, אני לא צריך בתכלס לייצא את המש גם, נכון? כי המש מגיע כבר מ-Unity, מבלנדר, או ממ-Max, או מכל תוכנה שאתם עובדים איתה. אז אני רק עושה אקספורט לטקסטורות, ועכשיו כאן, באאוטפוט, אני יכול בעצם לבחור, כרגע זה על Amazon Lumberyard, שזה איזושהי תוכנה של Amazon ל-Augmented Reality, או משהו שבעבר חשבתי שהוא יהיה מגניב, אבל מאז לא שמעתי עליו. ופה ב-Unity, אנחנו נדבר על זה עוד רגע, אבל כעיקרון ב-Unity, יש לנו כמה סוגים של פייפליינים שאנחנו יכולים לעבוד איתם. אני כרגע אעשה את ה-Universal Metallic Standard, וזהו, ואז אני אעשה, אבחר לזה תיקייה, ואני אקרא לה Dungeon to Unity, ועושה אקספורט. אוקיי, אז Unity עכשיו אני אפתח קובץ חדש, ושימו לב, כשאנחנו פותחים קובץ חדש ב-Unity, אנחנו מקבלים את הרשימה הזאת, ב-Unity Hub, מן הסתם, ואני מניח שכולנו עובדים עם ה-Hub. אז ב-Unity אנחנו בעצם מקבלים את הרשימה הזאת. מה זה בתכלס הרשימה הזאת? אז 2D לא מעניין אותנו כרגע, אבל פה יש ארבעה דברים של ההדיוטות לא אומרים כלום. אז כן, אני רוצה פרויקט ב-3D, אבל מה זה 3D with extras, ומה זה iDefinition RP, ומה זה Universal Project Template. אז בעצם, ה-3D זה המנוע רינדור, נכון? לכל תוכנה בעצם שאנחנו עובדים איתה, יש לה את המנוע רינדור שלה. אוקיי? את מה שגורם לדברים להיראות כמו שהם נראים. וזה שאומרים שאנריל נראית יותר טוב מיוניטי, זה בגלל שיש לה מנוע רינדור כנראה יותר מוצלח, למרות שזה לא נכון כבר, כן? אבל כאילו, או זה, לפחות זה לא נכון כאילו בצורה מוחלטת כמו שזה היה בעבר. אבל בסוף יש מנוע רינדור, והמנוע רינדור שנקרא 3D זה המנוע רינדור הראשון של יוניטי. והוא מנוע רינדור שהוא בעצם ככה יוניטי התחילה, עם מנוע אחד. והמנוע הזה הוא מנוע שהוא ג'נרל. זאת אומרת שהוא טוב לכל הדברים, אבל הוא גם גרוע לכל הדברים. הוא לא אופטימייזד לשום מקרה. אוקיי? הוא לא אופטימייזד למשחק מובייל, הוא לא אופטימייזד בגדול. ואז אז זה המנוע של יוניטי, זה המנוע הרגיל. ואז יש לנו 3D with extras, שזה כמו ה-3D, אבל זה מוסיף לנו גם post-processing. Post-processing זה משהו שאם אנחנו לא עובדים ב-3D with extras, אנחנו צריכים לייבא אותו כ-package. אז פה הוא פשוט מגיע ביחד איתו, post-processing, מה שאפשר לעשות, כל הדברים שאנחנו נדבר עליהם עוד מעט בשיעור. ואז יש לנו עוד את שני אלה. ה-HDRP בעצם, ה-High Definition RP, שני אלה שייכים לאותו דבר. שני אלה הם בעצם מנוע אחד, שנקרא scriptable render pipeline. אז בעצם יש לנו איתי שני מנועי רינדור, ה-3D וה-scriptable render pipeline. ה-scriptable render pipeline אומר שאנחנו בתור מפתחים יכולים לתכנת את המנוע שלנו. אוקיי? אנחנו יכולים לבנות בעצם מנוע רינדור. אוקיי? וזה ה-scriptable render pipeline. ומה זה וזה? זה בעצם טמפלטים מוכנים. זה טמפלייט של שמותאם ל-high-end graphics, לרמה הכי גבוהה של גרפיקה, וזה יוניברסל, הוא מותאם די להכל. אוקיי? ובהמשך, מה שהולך לקרות זה ששני אלה הולכים להיעלם, ואלה הולכים ממש לתפוס יותר חלק. אוקיי? אז כרגע, 3D זה כאילו הישן, 3D with extras, אנחנו הולכים כן לעבוד איתו היום, אבל בסוף, ברוב המקרים, אתם תצטרכו את ה-Universal, אוקיי? אני מניח שזה כבר מהיום, אתם יכולים להתחיל לעבוד עם ה-Universal, במקום
עם אלה. אוקיי? ה-High Definition, מה שאומרים עליו, אני השתמשתי בו רק בפרויקט אחד שעשיתי לאיזשהו מוזיאון באשדוד, מוזיאון הפלישתים, אלוהים יודע איך מגיעות אליי עבודות כאלה, אבל עשינו בעצם עמודי שמשון שצריך להפיל אותם עם קינקט, משהו כזה, אבל, ושם השתמשתי ב-HDRP, אבל לא ידעתי עליו יותר מדי. אבל בסוף, בשורה התחתונה, היוניברסל הוא הטמפלט שיוניטי חותרים ש-99% מהפרויקטים יהיו עליו. אלה רק פרויקטים שבאמת ממש high-end, כאילו בלבלים הכי גבוהים של הגרפיקה, אבל בתכלס גם היוניברסל יודע להתמודד עם הרבה דברים ברמות הגבוהות. אגב, מי שלא יודע, אז גם אם התחלתם עם 3D, נגיד, או 3D with extras, אפשר להמיר את הפרויקט ליוניברסל או ל-HDRP. אז בואו נקרא לזה עכשיו Light Mapping Lesson, ואנחנו שמים אותו בטסט כמו שאר הדברים שאני מתישהו יזרוק לפח, ואני עושה Create. אוקיי, אז עכשיו בואו נפתח פה סצנה חדשה, ואני לא אשמור את זה מן הסתם, וקיבלתי את הסצנה הזאת. עכשיו בואו נביא את את הקובץ יוניטי, את הקובץ בלנדר שלנו. אז אני עושה create folder ונקרא לזה dungeon, למרות שזה ממש לא dungeon, אבל זה התחיל כדאנג'ן, אז שישאר כדאנג'ן. ואנחנו נביא בעצם, אני יכול להביא כרגע, בואו נביא רגע את הקובץ בלנדר, ורק נראה מה קורה כשאנחנו בעצם מביאים את הקובץ בלנדר. אז אני יכול מן הסתם לגרור את הקובץ בלנדר לכאן, והוא גם יופיע פיזית בתיקייה. אוקיי? ואז עכשיו אתם רואים שבעצם הבאתי אותו ואני הולך לאינספקטור ואני רואה מה קורה כאן. עכשיו שימו לב לצבעים האלה, מן הסתם זה צבעים, זה המטיריאלס שנתתי בתוך בלנדר. אז עכשיו, כדי להביא אותו לסצנה, אני יכול לגרור אותו, את זה אתם בטח יודעים, אני יכול לגרור אותו לכאן, אבל אני יכול לגרור אותו גם לכאן. אוקיי, ושימו לב למשהו אחד שקרה כאן, והדבר הראשון שאני רואה זה שיש פה איזושהי תאורה. אוקיי, אז התאורה הזאת, אם אני מחבא את הדירקשן הלייט, אני רואה שזה לא היא. אז מה זה? זה התאורה שבעצם הגיעה מתוך בלנדר. אז אני פשוט אחבא אותה. אז קודם כל, הדבר הראשון שאני רוצה לדבר עליו זה על Global Illumination. בעצם, כרגע שימו לב שיש לנו תאורה אחת שהיא דירקשן הלייט. והדירקשן הלייט הזה, אם אני מחבא אותו, אז אני רואה בעצם שיש לי גם את הסביבה. הסביבה כרגע לא מאירה לי על האובייקטים, אז בעצם רק הדירקשן הלייט מאיר לי על האובייקטים. אבל שימו לב שאיפה שאין לי direction light, איפה שיש לי direction light זה כהה לגמרי, איפה שאין לי זה בהיר לגמרי. וזה לא מה שקורה במציאות. מה שקורה במציאות זה שיש לי bounces. ברגע שאור פוגע נגיד בשולחן, אז יפגע האור הזה מפה ויחזור לכאן, ואז אני אראה בהכרח גם תאורה על הקיר הזה. עכשיו הקיר הזה הוא כהה לגמרי, למרות שהמטיריאל שלו שחור, אבל בלי קשר. הקיר הזה כרגע הוא כהה לגמרי, כי הוא פשוט לא מקבל אור. אוקיי? ומה שגלובל אילומיניישן בא לעשות, זה לחשב את הבאונסז, פוגע. האור פוגע באובייקט מסוים וניתז לאובייקט אחר. ואז אנחנו מקבלים אור שהוא הרבה יותר רך. אור שיש לו באונסז, בסוף זה אור שהוא הרבה יותר רך. אממה, יש עם זה בעיה אחת, שהבאונסז האלה הם מאוד כבדים למחשב. ובגלל זה בריל טיים אנחנו יכולים לעשות גלובל אילומיניישן בזמן אמת, אבל שוב, זה תלוי בחומרה שאנחנו עובדים איתה, ואנחנו רוצים לעשות בייק לגלובל אילומיניישן שלנו, כי לרוב המשחקים יהיה נכון לעשות בייק לגלובל אילומיניישן. למה? אם אנחנו עושים לזה בייק, אז אנחנו יכולים א', לעשות יותר באונסז, מאשר בריל טיים. כי בריל טיים אני אגיד, סבבה, אז אני אעשה באונס אחד, פגע כאן האור וניתז מפה. אבל בתכלס, ריאליזם, אם אנחנו רוצים ליצור ריאליזם, אז כמה שיותר באונס, זה יותר טוב. והבייק בעצם אופה לנו את זה כחלק מהטקסטורה. אוקיי? ואז אנחנו עושים את החישוב הזה פעם אחת, או כל פעם שאנחנו משנים את התאורה, אבל כשאנחנו מייצאים את המשחק, כבר החומרה לא צריכה לעשות את החישובים האלה, כי הם נעשו כבר מראש. אוקיי, אז בואו ניכנס לזה רגע ונראה איך אנחנו מתחילים לתקוף את זה. אז דבר ראשון זה ה-Direction and Light. אני רואה שכרגע הוא רק real time. אז בואו נשנה אותו ל-Baked כרגע. אוקיי, חפשימו לב שלא קרה שום דבר. ויש לזה כמה סיבות. אז בואו נתחיל לעבור ונראה למה.
אז קודם כל בואו נלך לטאב של הלייטינג שלנו, ובואו נראה מה קורה כאן ואיזה הגדרות יש לנו שתומכות בזה. אז פה יש לנו Baked Global Illumination, ויש לנו מה שנקרא Shadow Mask, יש לנו בעצם כמה אפשרויות. כרגע Shadow Mask זה סבבה. Shadow Mask, ממה שאני יודע, הוא יותר קל מה-Baked Indirect, ו-Subtractive, אני יודע שהוא עובד עם Mixed, עם משהו שהוא גם baked והוא גם real time, כי יש אופציה לעשות דברים שהם mixed, שהם גם וגם. אבל לא נכנס לזה עכשיו. אז רק תדעו ששאדו מסק זה סבבה, baked indirect זה סבבה, וזהו. light mapper, במה אנחנו הולכים להשתמש כדי בעצם לחשב את הנתונים האלה, ואו ב-CPU או ב-GPU, ואו ב-Enlighten, אבל Enlighten זה deprecated, זאת אומרת זה כבר לא בפיתוח, אז אנחנו נבחר אחד משני אלה, ואני יכול GPU, ממה שאני יודע, GPU יותר מוצלח לסצנות קטנות, ו-CPU יותר מוצלח לסצנות גדולות. ואז יש לי פה כל מיני הגדרות שאנחנו ניכנס אליהם עוד מעט, ואני יכול לעשות Generate Lightning. עכשיו שימו לב שקרה פה משהו, ובעצם הסצנה שלי, משהו פה השתנה, כאילו אני לא רואה את התאורה כמו שצריך, ואם אני מוריד את הדירקשן הלייט, אני רואה בעצם שזה כבר לא משנה לי על הסצנה. כי בעצם שינינו פה לבייקט ועשינו פה generate lighting. חסר לי פה משהו אחד אבל, וזה פה באובייקט שלי, הוא לא יודע לקבל את התאורה הזאת. אז אנחנו עשינו את זה, על התאורה השפענו והפכנו אותה לבייקט, אבל האובייקט שלי לא גרמנו לו לדעת שהוא הולך לקבל global illumination. אז יש כמה דברים שאנחנו צריכים לעשות ברמת האובייקט שלנו, והדבר הראשון זה להפוך אותו לסטטיק. סטטיק זה אומר שכשאני עושה בייק, אז אני מסתכל על כל האובייקטים שהם סטטיים. אוקיי? אלה שלא הולכים לזוז, כי כשעושים בייק זה הולך להישאר כחלק מהטקסטורה של הצל, והאור הולכים להישאר כחלק מהטקסטורה של האובייקט. אוקיי? אז בגלל זה אנחנו צריכים להגדיר אותם כסטטיק, כי רק מה שסטטיק הולך לקבל את הבייק הזה, אוקיי? רק מה שלא, סטטיק הכוונה שהוא לא הולך לזוז במהלך הפרויקט. קירות או כל מיני דברים אחרים שפשוט לא הולכים לזוז, שזה אגב 99% מכל פרויקט. אוקיי? אז אחר הוא שואל אותי אם לשנות את הצ'ילדרן. צ'ילדרן זה כמובן מה שפה מתחת שנפתח, אז אני עושה yes. אוקיי, אז הפכתי אותו לסטטיק. מה עוד חסר לי כאן? חסר לי להגיד ברמת המודל לייצר לו, פה למטה, לייצר לו light map UVs. אוקיי, אז כשאמרתי שהאור והצל הופכים לחלק מהמפות של האובייקט הזה, קצת שיקרתי, כי זה לא בדיוק חלק מהמפות. נוצרות מפות חדשות באופן אוטומטי על ידי Unity. אוקיי? ובשביל זה אני חייב לעשות generate light map UVs על האובייקט עצמו, אוקיי? על האובייקט עצמו, ואז לעשות apply. ואחר אני הולך לשנות פה את ה-Generate Lightning ל-Auto-Generate, שכל פעם שאני עושה שינוי, תעשה לי את זה כבר אוטומטית, שאני לא אצטרך לחזור לפה כל פעם. אז עכשיו הוא עושה לי חישובים, ושימו לב שכבר דברים טיפה מתחילים להשתנות. אוקיי? אז שימו לב שמי הדבר המכוער שהיה לנו קודם, שימו לב שפתאום משהו התחיל להסתדר לנו פה, נכון? פתאום משהו נראה יותר טוב, שזה מעולה לנו. אז זה שלב טוב נגיד, א', להסתכל כאן, אתם רואים שפה יש לי את האזור שאני יכול להסתכל, אני כרגע נראה, אני כרגע במוד רינדור, שיידד, אבל אני יכול להגיע פה לבייקט לייט מאפ, ואז בעצם אני רואה רק את הלייט מאפ שלי, זה טקסטורה רק של התאורות שלי. אתם רואים, אז פה אני בעצם רואה רק את התאורה שלי, רק את התאורה שהיא בייקט, ושימו לב שאם אני עכשיו רגע מבטל את האוטו ג'נרייט, ואני מזיז נגיד אובייקט, הופ, הצל נשאר במקום. אז זה בדיוק הקטע של הבייק. הבייק הופך לי את זה לטקסטורה של תאורה. ואיפה נמצאת הטקסטורה הזאת של התאורה שיוניטי עשה באופן אוטומטי? נמצאת פה בבייקט לייט מאפס, אני יכול לראות, אתם רואים? הנה הטקסטורות שלי בעצם של התאורה. אוקיי? אז הוא יצר לנו 3 טקסטורות באופן אוטומטי, לא אמרתי לו כמה ליצור, הוא יצר לנו 3, כנראה זה החלוקות שהוא ראה לנכון, ועכשיו אנחנו תכלס יכולים להתחיל להיכנס פה ללייטינג, ולהתחיל אולי לשפר טיפה את הנראות. מה שכן, ה-Lightmap Resolution זה בעצם הרזולוציה, האיכות של ה-Lightmap הזה. שימו לב, אתם רואים את הקוביות האלה? הקוביות האלה מעידות לי בעצם על הרזולוציה,
של של הבייק שלי, כמה הבייק שלי איכותי. וכרגע אני על 40, ש-40 זה מספר לא רע. אתם רואים, אני מתקרב וזה נראה טוב, אבל אם עכשיו אני אשנה את זה, אם המחשב שלי קצת כבד, לא, אז אני יכול לשנות את זה נגיד ל-10, ואז תראו מן הסתם שהקוביות הולכות וגדלות, אתם רואים שהן הרבה יותר גדולות עכשיו, אבל שימו לב שכרגע אני לא רואה את זה כל כך, אבל יש פה משהו שנהיה פחות מדויק. בואו נעלה את זה ל-2 נגיד, נוריד את זה ל-2. אוקיי, ושימו לב שאני יורד ל-2 ברזולוציה, שימו לב שדברים מתחילים להתחרפש לי פה, יש לי זליגות של אור שמגיעות דרך הקיר, כל מיני דברים האפנים, אז אם יש לכם כל מיני זליגות, תדעו שיכול להיות שהרזולוציית לייטמאפ שלכם היא טיפה נמוכה. אוקיי, בואו נחזיר את הרגע ל-40, אוקיי, ועכשיו יש לנו את הבייק הזה, ובואו נראה מה עוד אנחנו יכולים לעשות. אז ה-Lightmap Size אני יכול להגדיל אותו, ולהגדיל אותו, הכוונה שזה הגודל, אתם רואים 1024, 1024, 512, אז אני בעצם יכול לתת לו איזשהו דיפולט שהוא יותר גדול, נגיד 2048, שוב, זה רק כדי כאילו לעשות קראנץ' לאיכות. קחו בחשבון שכל דבר כאן שאני משפר בסצנות גדולות יכול לקחת הרבה זמן. אוקיי, אז אחר בואו נוסיף Ambient Occlusion. מה זה בעצם Ambient Occlusion? בואו נראה רגע שהוא עושה לנו את זה, ואנחנו מקבלים את השינוי. אוקיי, מי שלא יודע מה זה Ambient Occlusion, Ambient Occlusion זה שקר שהולך להיעלם כנראה עכשיו עם Unreal 5. אתם רואים פה את החיבור בין אובייקטים. Ambient Occlusion לוקח חיבור בין אובייקטים ומוסיף להם איזשהו צל. שזה לא צל אמיתי, כן? במציאות כנראה שלא יהיה אותו, אבל זה קצת מוסיף לריאליזם. אז תראו, כשאני מוריד את Ambient Occlusion, תראו שהצל הזה, תיאורטית חלקו לפחות, ייעלם, אתם רואים? אז זה בעצם Ambient Occlusion. Ambient Occlusion זה מגניב, זה נותן עוד איזשהו קיק, כי הרבה פעמים שאתם מחברים אובייקטים, אני אגיד עכשיו, הוצאתם סלע מהאדמה. נכון? אז לא תמיד החיבור נראה טוב, ואז נראה, רגע, למה החיבור שלי בין אובייקטים לא נראה טוב? Ambient Occlusion בא לפתור את הבעיה הזאת, ויש לנו פה כל מיני הגדרות של Ambient Occlusion שאפשר לשחק איתם. ובואו נראה עוד משהו, ויש עוד דבר אחד שאולי אני אתייחס אליו כאן, וזה Albedo Boost. Albedo Boost זה בעצם Albedo, זה מילה אחרת, אני אחזור רגע פה ל-shade age שלי. אז אלבידו זה בעצם מילה אחרת לטקסטורה שלי, לטקסטורה הבסיסית שלי. אתם רואים, עכשיו זאת היא כחולה נגיד. אז אלבידו בוסט זה אומר כמה אני מוציא, כאילו כמה האלבידו שלי תורם לגלובל אילומינשן, כמה הבאונס יהיה יותר חזק. מה שזה בעצם בפועל עושה, זה פשוט מחזק לי את הגלובל אילומינשן שלי, וככל שאני אחזק כאן, תראו שהסצנה תהיה יותר בהירה. בואו עכשיו נתחיל להכניס את המטיריאל שלנו, ואז אנחנו נראה מה עוד אנחנו יכולים לעשות בסצנה. אז להכניס מטיריאל, מי שלא יודע, אני יכול באינספקטור להיכנס לכאן ולשנות בעצם את המפה שלי. אממה, בגרסות החדשות הם עושים פה איזושהי פעולה שגורמת לי לא לשנות את האובייקט. מה זה הפעולה הזאת? זה בעצם מתוכנות כמו מקס ותוכנות אחרות, אני יכול לארוז את ה-UV שלי, את המפות שלי, את הטקסטורה שלי בתוך האובייקט, בתוך הקובץ. אוקיי? ואז אני מייצא קובץ FBX, שבתוך ה-FBX כבר יש את הטקסטורות. אוקיי? ויוניטי כאילו מכינים אותנו לזה. היתרון בזה שזה הולך להיות תהליך הרבה יותר קל, אנחנו לא צריכים להתעסק עם טקסטורות, זה כבר מגיע בתוך המודל. החיסרון זה שעכשיו נגיד אני רוצה להחליף טקסטורה או להדכן או זה, אז אני צריך כאילו להדכן את המודל שלי ולא את הטקסטורה, שזה סבבה, פשוט זה פייפלן שאני עוד לא התרגלתי אליו. אז אני בעצם משנה את ה-Material Creation Mode אני אעשה ה-Location שלי, אני אעשה External Materials, אוקיי? שזה איך שאני התרגלתי לעבוד. אוקיי, ועכשיו אני אעשה apply ואני אוכל עכשיו לשנות את החומרים האלה. והשיטה הזאת אומרת כזה דבר, אני לוקח את המטיריאל שלי, פותח אותו, אני אכנס פה למטיריאל, שנייה, אני אעשה את זה ככה, אני נכנס פה למטיריאל, ואז אני מחפש פה וייז אחד, אני מחפש פה את וייז אחד, בייס מאפ, גורר אלבידו, בייס מאפ זה אלבידו. אלבידו זה שוב מזכיר לכם, אלבידו זה הצבע של זה הטקסטורה כאילו הבסיסית.
אני שנייה, רק שימו לב שהוא מתחיל לחשב לי, כל פעולה שאני עושה, הוא מתחיל לעשות לי את ה-generate lighting, אז אני רק מבטל פה את ה-auto-generate הזה לבינתיים. ושימו לב שהצבע המקורי שלי היה ירוק, אני רק אחליף אותו ללבן, אוקיי? ואני מביא את הנורמל, ואני גורר אותו לנורמל, וכמובן שאנחנו צריכים לעשות fix now, וזה משהו מאוד דבילי שאלוהים יודע למה הוא לא יודע לעשות את זה בעצמו. ואחר שיפרתי את המודל, ועכשיו תיאורטית המודל הזה אמור להגיע סבבה. שוב, ה-UVs שלי הם לא דבר מדהים באובייקט הזה, אבל בסדר. אז הבאנו את המודל הזה, ועכשיו בואו נביא את Vase 2. אז קודם כל אני אצבע אותו בלבן. עכשיו נמצא פה את ה-Vase 2, Base Map. גורר את הבייס מאפ ועושה גם גורר את הנורמל לנורמל ועושה פיקס נאו. ואחר בואו נרוץ על השולחן וטייבול משנה את הצבע ללבן. אחר יש לנו את השולחן ואחר בואו נביא את הרצפה. בסוף אני צריך להפוך אותה ללבן, ללבנה. לבנה או אפורה או מה שאתם רוצים, אבל כעיקרון לבן זה הכי נאמן לאיך שזה היה בפיינטר. ופיקס נאו. ועכשיו היא לבנה, והדבר האחרון שנשאר לנו לעשות זה הקיר הזה ווול פה, בייס מאפ ונורמל לנורמל ופיקס נאו, ועכשיו רק נצבע את השחור ללבן. אבל אתם רואים, מי שלא יודע מה החשיבות של נורמל מאפ ושל המטליק, אז אתם רואים פה בצדדים, אתם רואים את כל הקווים האלה, הם בחיים לא היו קורים. זה קווים שמגיבים לאור, או כל האזורים כאן, אוקיי, זה דברים שמגיבים לאור, ובאמת המטליק הוסיף לנו המון. אוקיי, אז אחר בואו נעשה את זה גם לרצפה. זהו, אז עכשיו בואו נראה מה עוד אנחנו יכולים לעשות בסצנה שלנו, כדי לגרום לה לראות יותר טוב. א', הייתי עובד פה טיפה באמת על התאורה, והייתי יכול להיות שפה נגיד, התאורה הזאת היא כרגע מגיעה באלכסון, החדר הזה פתוח, ובגדול זה לא אופטימלי, אבל יכול להיות א', שהייתי מוסיף פה עוד תאורה פנימית, כאילו, כי יש לי פה, כאילו יש לי פה נר, או כאילו יש לי פה תאורה למעלה, או משהו כזה. אז בואו רגע נדבר על התאורות שיש לנו להוסיף. אז התאורה הראשונה שיש לנו זה directional light, שזה האור הזה. מה זה directional light? זה אור שמתנהג כמו שמש. directional light אין לו סוף. הוא מתחיל וממשיך לנצח, ואין לו גם, זה לא משנה איפה הוא. זה לא משנה איפה מיקמתם אותו, הדבר היחיד שמשנה זה לאיזה כיוון הוא פונה. ואז יש לנו את ה-point light, ש-point light הוא תאורת 360, אני אראה לכם את זה אולי אולי אני אראה לכם את זה בבלנדר, בגדול, רק כדי שתראו את את הדבר הזה. אז בואו רגע ניכנס לכאן, למבט מרונדר נגיד, אוקיי? אז כאן יש לנו כרגע בסצנה, יש לנו את התאורה הזאת, שזה point light. אתם רואים, point light הוא אור 360. הוא משפיע לכל מקום שבו הוא נמצא. הוא משפיע גם כאן וגם כאן, וזה בדיוק כמו ב-Unity. אוקיי, ואז יש לנו עוד את ה-spotlight, ש-spotlight הוא אור מאוד ספציפי, הוא spot, כמו שאתם מכירים, בהצגות שיש איזה עיגול מסביב לשחקן, אוקיי, והוא נועד בעיקר לדברים כמו פנסים, או כן, פנסים של רכב, או פנס כזה או אחר, זה הדברים שהוא בעיקר טוב בהם. ואז יש לנו area light, ש-area light זה אור פופולרי גם כאן וגם ב-Unity וגם בבלנדר וגם בתוכנות אחרות, הוא אור מאוד פופולרי, והוא האור שבדרך כלל גם אני משתמש בו. ומה ש-area light יודע לעשות זה, אם אני אמחק שנייה או אני אחליף רגע, אתם יודעים, אני אחליף את התאורה הזאת ל-area, אז area light בעצם יש לו גודל, אתם רואים, אני סליחה, ניתן לו נגיד 10 מטר על 10 מטר. אז יש לו גודל, והגודל הזה עוזר מאוד לעשות תאורה שהיא הרבה יותר רכה, אתם רואים? והוא מדמה לנו, הרבה פעמים הוא ידמה לנו חלונות, אור שמגיע מתוך חלון, או תאורה על הקיר נגיד. אם יש לנו תאורה על הקיר, אז area light יהיה פתרון טוב. אוקיי, זו תאורה שהיא בדרך כלל ריבועית. פה אפשר לשנות טיפה את הצורה שלה, כן? אבל הכי נפוץ זה להשתמש ב-area light בצורה ריבועית, לתאורת פנים בדרך כלל, תאורת פנים או תאורה שמגיעה מתוך מחלון. בתאורות יש לנו פה עוד
Light Prop Group ו-Reflection Group. Reflection Probe, סליחה. אז בואו רגע נשים Reflection Probe ונראה מה זה Reflection Probe. אז שימו לב שה-Reflection Probe הזה בעצם נתן לנו איזושהי קוביה. והקוביה הזאת, אם אני עושה Scale ואני מגדיל, היא לא גדלה. למה? כי הקוביה הזאת לא מוגדרת פה בסקייל, היא מוגדרת כאן. אוקיי? בבאונדינג ווליום. מה זה הקוביה הזאת? מה זה Reflection Probe? Reflection Probe אומר ל-Unity, תעשה Bake לסביבה, כאילו תשים את הסביבה בתוך מפה עגולה, בתוך עיגול, אתם רואים את העיגול הזה? אז Unity בעצם מרנדר את הסביבה, את כל מה שבתוך הקוביה, הוא מרנדר אותו, ואז הוא אומר ל-Unity, תשתמש במה שרינדרת בתור הרפלקשן לאובייקטים. עכשיו אנחנו לוקחים פה איזשהו אובייקט, שאגב, הוא טיפה קטן, ותיאורטית הוא אמור להיות יותר גדול. אז יכול להיות שמה שאני רוצה כרגע, זה ממה שאני יודע, זה פחות או יותר גודל מטר, אם אני לא טועה. אז אני חושב שהסצנה שלנו טיפה גדולה. אז אני רוצה להקטין אותה טיפה. אז אם אני רוצה להקטין את האובייקט שלי, אז אני לא מקטין אותו מכאן בדרך כלל, אני אקטין אותו מכאן, אוקיי? ואני אעשה את הסקייל פקטור שלו, נגיד 0.4, שיהיה 40% ממשהו כרגע. בסדר? ואז אני אעשה apply, וזה אגב מי כאילו זה משהו שלי בעבר לקח הרבה זמן של להביא אובייקטים בגדלים מוזרים לתוך יוניטי, עד שהתאפסתי קצת על גדלים. אבל זהו, אז עכשיו הקוביה, הספירה היא בגודל סביר, ובואו נביא אותה למרכז, ובואו עכשיו נראה רגע את הרפלקשן פרופ, כנראה צריך לעדכן אותו, אני אעדכן אותו, אוקיי, וגם למעלה, עכשיו הוא לא ייתן לי פחות מאיפה שהעיגול נמצא, אז אני צריך להזיז את העיגול, אוקיי, אז מה המשמעות בעצם של... למה אני לא אעשה אותו עכשיו קילומטר על קילומטר? העניין הוא שככל... שהוא עושה מפה, הוא בונה לי טקסטורה עכשיו. והטקסטורה הזאת, א', אני רוצה שהיא תהיה הכי מותאמת. כמו בשאר הדברים שאנחנו עובדים בסאבסטנס פיינטר, אני לא רוצה עכשיו שיהיו לי מלא שטחים מתים. אני רוצה שהטקסטורה שלי תהיה מותאמת לגודל, כי אחרת, א', אם אני אעשה את זה הרבה יותר גדול, אז הוא ייקח לי ברפלקשן גם את העולם כחלק מהרפלקשן, או הרבה מהעולם, ואז זה לא יהיה בדיוק החדר שלי. ובטא, הרזולוציה שלי, כאילו אני צריך להגדיל את הרזולוציה כדי שזה יתפוס לי הכל, וקיצר סמטוך. אז עכשיו, מה שאני יכול לעשות זה לקחת נגיד את הספירה הזאת, ובואו ניתן לה איזשהו רפלקטיב מטיריאל, ניתן לה נגיד מטיריאל חדש, רפלקטוב. ועכשיו אני אתן לה במטליק, ושימו לב, בסמודנס אני אוריד לה, אוקיי, ואתם רואים עכשיו מה אני רואה פה? ובואו עכשיו, בשלב הבא, בואו נוסיף פוסט אפקט, אוקיי? אז עשינו את הדבר הזה, והגענו לתוצאה שהיא סבירה, אבל שימו לב שכרגע חסר לי פה המון סוויג, זה נחמד, זה סבבה, זה נראה בסדר, אבל אני רוצה להוסיף אחר פוסט אפקט. אז איך אני בעצם אוסיף פוסט אפקט? אל תשכחו שפתחנו בעצם קובץ יוניטי, שיש בו כבר את האפשרות לעשות פוסט אפקט, או פוסט פרוססינג. וכדי להוסיף פוסט פרוססינג, אנחנו צריכים לעשות כמה דברים. דבר ראשון, אני הולך למצלמה, ואני מוסיף קומפוננטה שנקראת פוסט פרוסס לר. אוקיי, הוספתי אותה. עכשיו, השכבה, אני אומר שתהיה על פוסט פרוססינג. אוקיי, אנטי-אלייזינג אנחנו מן הסתם, עדיף שאנחנו נשים, ומזכיר שזה יחליק לנו את הקצוות. ואז אני פותח פה empty, ואני קורא לו post-processing, ופה אני אוסיף בעצם את הווליום. אוקיי, את הווליום הזה אני אעשה אותו גלובלי, והדבר האחרון שאני צריך לעשות זה לשנות את ה-layer שלו, מדפולט לפוסט-פרוססינג, ועכשיו הוא צריך להשפיע לנו. והדבר היחיד, הדבר היחיד שלא הוספתי כאן זה פרופיל. אז בעצם מה שקרה עכשיו זה שהוספנו פה פוסט פרוססינג, ובואו נתחיל לראות מה אנחנו יכולים לעשות עם פוסט פרוססינג. אז אם אני מוריד את זה ושם את זה, אני רואה שיש פה איזושהי השפעה די קיצונית, שלא נאמר קיצונית מדי. אז בואו נתחיל לעבור עליהם אחד אחד.
אז הדבר הראשון בעצם שיש לנו פה זה color grading. מה זה color grading? color grading זה אופציה שלנו לשנות את הצבעוניות של הפרויקט שלנו. ומה זה אומר צבעוניות? יש פה כמה דברים. אז אם אני משנה את הטמפרטורה, שימו לב שאני יכול לקחת את זה ולהפוך את זה ליותר קר. אתם רואים שהסצנה נהיית יותר קרה בתחושה או חמה. אוקיי? אני לוקח את זה לכתומים או לכחולים. אוקיי? שימו לב, לא להגזים יותר מדי, אוקיי? עכשיו, אם אתם סצנות לילה, אז כנראה שתרצו לקחת את זה יותר לכחולים. אם אתם סצנות שמש או יום, אתם תרצו לקחת את זה לכתומים, אבל בסוף תנסו להקשיב לתחושה שלכם ולאווירה שזה יוצר. אלה סצנות יותר קרות ואלה סצנות יותר חמות. אוקיי, אני אקח את זה כרגע בואו כן נחמם את הסצנה. אוקיי, טינט. לרוב אני לא נוגע, טינט משנה לי, הופך את זה ליותר ירוק או יותר ורוד, אבל לרוב אני לא נוגע בטינט, גם בפוטושופ וגם בתוכנות אחרות. כמובן שמה שקורה כאן, אני לא מכיר אותו מיוניטי, אני מכיר אותו הרבה לפני מפוטושופ, וקולור גריידינג או קולור קורקשן או פוסט פרוססינג זה די זהה בין התוכנות, בין אם זה תוכנה לוידאו, למשחקים או לדברים אחרים. אוקיי, ואז יש לנו פוסט אקספוז'ר, שאני יכול לתת עוד חשיפה ולהבהיר את כל הפרויקט שלי אחר כך נגיד, אז אני יכול קצת לשחק איתו ולהבהיר אותו. קולור פילטר אני לא אגע, U-Shift אני לא אגע, U-Shift זה כדי לשנות את כל ה-U שלי, את כל הצבעוניות שלי, אתם רואים? וזה משהו שאין לי בכלל מה לגעת בו. וסטורציה זה כמה רוויה, כמה הצבעים שלי חזקים או אם אני הולך הכי שמאלה, זה יהפוך להיות שחור לבן. אתם רואים? אז פה זה ממש שחור לבן. ואם אתם רוצים סצנה שהיא אירי כזאת שהיא מפחידה, אז יכול להיות שהייתי מוריד קצת סטורציה. זה בדרך כלל מה שקורה בסרטי אימה או דברים כאלה. סטורציה הרבה פעמים יותר נמוכה. וככל שאני מגביה או מגביר את הסטורציה, אתם תראו שהצבעים נהיים יותר חזקים עד כדי נון-ריאליסטיק. אז בגדול, מה שנראה לכם זה מה שתעשו, כרגע בואו נגביר טיפת הסטורציה. אוקיי, קונטרסט, מוריד קונטרסט זה נהיה יותר פלטי עד כדי אפור לגמרי, שהקונטרסט הוא אפס, ומחזה קונטרסט, שימו לב שזה עושה פאנץ', הלבנים נהיים יותר לבנים, השחורים נהיים יותר שחורים, וכל האמצע, כל מעמד הביניים נשחק, מה שאומרים בפוליטיקה. אז זה ממש קונטרסט, קונטרסט זה בדרך כלל, אני אוהב לתת קצת קונטרסט, לחזק טיפה את האווירה, ובואו כרגע נעשה, נוריד ונשים. אוקיי, אז זה בלי color grading, זה איך שזה היה נראה מקודם, וזה עם color grading. אוקיי, אז אני פשוט, אז ככה זה היה נראה לנו קודם, ככה זה נראה עכשיו. אז זה color grading. אז בואו נעבור הלאה עכשיו למשהו אחר. ושימו לב שאני, היום אני טיפה מגזים, כן? אם זה היה פרויקט לפרודקשן, הייתי מוריד טיפה הכל. הייתי טיפה מעדן יותר, בסדר? ועכשיו יש לי פה צ'אנל מיקסר, זה טיפה לבל יותר גבוה, אבל בואו נעשה רגע ליפט, ובואו נרים לכיוון הכחולים, ומה שזה עושה בעצם, זה לוקח לי כרגע את הצל, לדעתי, הליפט, אתם יודעים, אני לא זוכר זה, אבל הנטייה שלי בפרויקטים שלי נגיד, זה לקחת את הצל שלי, ובמקום שהצל יהיה שחור, אני אוהב שהצל שלי הוא טיפה כחול. למה? כי זה א', זה טיפה הופך את זה לוינטג'י כזה, שזה פשוט קצת מהסטייל שלי, אבל יש בזה משהו יותר עדין כזה, שהצל הוא שחור או ממש שחור, זה טיפה כזה שטוח. ועכשיו שהצל הוא טיפונית כחול, אז יש בזה איזשהו משהו שנחמד לאווירה. אוקיי, ובואו נעבור הלאה, וזהו, בואו נעזוב רגע את הקולור גריידינג. אוקיי? וסבבה, הגענו לתוצאה הזאת, מזה לזה. אחר בואו נוסיף פה בלום. בלום, מי שלא יודע, בלום לוקח צבעים בהירים ויוצר מסביבם הילה. אוקיי? וכרגע אנחנו לא רואים הרבה בלום בסצנה שלנו, כי אין לנו הרבה דברים בהירים. מה שאנחנו כן רואים זה בלום כאן. אתם רואים שהוא מערבב לנו בין הקיר לבין הרקע, כי הרקע לבן. אז בואו נגביר את הבלום דווקא פה, באזורים האלה, ונראה איך זה משפיע. אז בואו נראה, נגביר את האינטנסיטי. אוקיי. אתם רואים, רק כאן זה מתחיל להשפיע פה על האבנים. אם אני יוצא בזום אאוט, תראו שזה עשה פה מס גדול.
בלום זה לא רק מבהיר תאורות, בלום מבהיר כל אזור בהיר. אוקיי? אז זאת המטרה של בלום. אז גם בסביבה שהיא סגורה לגמרי, שאין באמת, אנחנו לא רואים את ה-HDRI כמו כאן, אז גם אז אנחנו נקבל את האפקט של הבלום. זהו. ושיחקתי קצת, ובאמת עכשיו זה נראה טיפה אולי יותר סבבה. ו-Motion Blur, אין לי מה לגעת כרגע, כי אנחנו לא מתעסקים עם המצלמות, אבל אתם כולנו יודעים מה זה. ווינייט. ווינייט זה גם Crowd Pleaser. ווינייט, מה שהוא יודע לעשות, מי שלא יודע, ווינייט זה השחור הזה מסביב. אתם רואים שנהיה לי פה כהה כזה? אז אני אעשה את זה, כשאני הולך רדיקל, אז אתם רואים, זה נהיה כזה. אבל מן הסתם, אנחנו נרצה אותו הרבה יותר עדין. ושוב, אני טיפה מגזים עכשיו עם האפקטים, כן? נשחק לו טיפה עם הראונדנס וסמודנס, וכמובן שבסוף נוריד הרבה מהאינטנסיטי. אוקיי, אבל בסוף מה שווינייט עושה, יש לו מטרה אחת, והיא למקד את האובייקט המרכזי בסצנה שלנו, מה שאנחנו מסתכלים עליו. אוקיי, אז הגענו לכאן, ועכשיו מה שיש לנו עוד, Ambient Occlusion, שהוספנו טיפה מקודם, אבל אחר אנחנו נוסיף גם בפוסט פרוססינג. אוקיי, ואנחנו יכולים גם לשנות את הצבע של Ambient Occlusion, ושוב, אם אתם משנים צבע של איזשהו צל, אז קחו בחשבון שלקחת אותו לאזור הכחולים, זה בדרך כלל משהו שהוא הרבה פעמים נחמד, והוא טיפה נותן איזשהו סטיילינג יפה. אוקיי, סבבה, אז יש לנו את זה, ועכשיו בואו נראה מה עוד חסר לנו כאן. Depth of Field, אנחנו לא נראה את זה כרגע, לדעתי זה רק במצלמה, ובואו נוסיף אפקט, ובואו נראה איזה עוד אפקטים יש לנו כאן. אנחנו יכולים להוסיף Chromatic Aberration. Chromatic Aberration בגדול, דיברנו על זה בקטנה, אבל זה מפצל לנו את הצבעים, את ה-RGB שלנו בעצם. ובואו נראה את זה בפעולה, איך זה עובד. אז אני הוספתי פה Chromatic Aberration, ובואו נוסיף פה Intensity. ושימו לב מה קורה. מהמרכז החוצה, הוא מותח לנו, אתם רואים את זה? הוא מותח לנו פה, הוא מורח, מתחיל, הוא מתחיל להפריד בין הצבעים, בין הרד לגרין לבלו. אוקיי, אז זה מה שהוא עושה, ואת זה אנחנו יכולים לראות באמת גם בהרבה מאוד משחקים, גם בצורה עדינה, זה לא חייב להיות רדיקל, כן? הרבה פעמים זה מגיע בצורה שהיא הרבה יותר עדינה, אבל הנה, זה כבר כאילו יותר... זה סבבה, ובואו נראה אם יש לנו פה עוד משהו, ראיתי גריין, אבל סבבה, אפשר להוסיף גם גריין, שגריין, בואו נראה רגע, אני מעלה את האינטנסיטי, אוקיי, שזה גם מעולה לנו, גריין בסוף, מה שגריין עושה, א', הוא גורם לזה להיראות טיפה, אתם רואים את הגריין, אני עשיתי אותו חלש יחסית, אבל אני יכול להגזים אותו שנייה רק שתראו, אתם רואים? זה גריין בעצם, עכשיו הגריין שלי הוא צבעוני, אבל אני רוצה אותו לדעתי שחור לבן. אוקיי? אז הגריין בעצם מה שהוא עושה, א', הוא נורא עוזר לאחד את הסצנה שלנו. שימו לב שעכשיו הסצנה שלנו היא נראית בסדר, כן? אבל בסוף, אם אני מוסיף פה עוד גריין, אז הדברים נראים טיפה יותר אחידים כזה. זה נראה כאילו אנחנו חלק מאותו, הכל פה חלק מאותו דבר. ועוד דבר שהוא נותן, הוא נורא עוזר לנו להרגיש כאילו אנחנו באיזשהו, כאילו זה טיפה ישן כזה, גריין הרי מגיע ממצלמות כזה וממה שהיה פעם איזו וחשיפה לאור וכל מיני דברים כאלה, אז שוב, זה טיפה מוסיף לנו לריאליזם. כמובן, גם פה אני טיפה הגזמתי, הייתי מוריד חלק מהגריין. וזהו. אז בואו נראה רגע לפני ואחרי, וככה זה היה לנו בהתחלה, וככה זה נראה עכשיו, ושוב, עכשיו זה מוגזם, כן? אני רק חייב לציין את זה, ובואו נראה, נוריד את ה-weight, ואנחנו יכולים להגיע למשהו טיפה באמצע כזה, כדי שיהיה לנו טיפה יותר מוצלח, ולא כזה קיצוני. וזהו, נראה לי שבסוף אלה הדברים שאני הייתי עושה.